לא, עוד לא מצאתי. השוק קשה. אני כבר לא יודעת מאיפה להביא מועמדים. איפה אני מוצאת עובדים? שומעת, החברה מלמעלה, בדיוק אותו דבר. ממש פשוט ונוח. מפתיע. די, יש להם גם המון מועמדים. תראה מה זה. כשיגיע מועמד מתאים, אני אקבל התראה במייל לפני כולם, וגם אוכל לפנות אליו ישירות. הם גם מראיינים עבורי בלשכה! עכשיו, באתר שירות התעסוקה, מערכת מעסיקים מתקדמת לפרסום וניהול משרות בקלות, ביעילות וללא עלות. שירות התעסוקה, איתך בדרך לעבודה.